שביעי דף מ"ב אנחנו מתחילים את הפרק, פרק שישי שלוש ארצות לשביעית זאת אומרת שלושה חילוקי דין יש בארצות בשביעית אנחנו נראה שיש מקומות שכבשו אותם עולי מצרים ועתה הנשלנוס סובר קדושה ראשונה קדשה לשעתה ולא קדשה לעתיד לבוא זאת אומרת שכשגלו אז פקעה קדושת הארץ אחר כך באו עולי בבל וקידשו מחדש אבל לא כל המקומות שכבשו עולי מצרים קידשו אותם עולי בבל רק חלק יותר קטן ויש את החלק השלישי שלא קידשו לא עולי מצרים ולא עולי בבל אז שלוש ארצות לשביל כל שהחזיקו עולי בבל שזה ארץ ישראל הגמורה אז מארץ ישראל עד גזיב, לא נאכל ולא נאבד לא נאבד הכוונה שאסור לעבוד בו <coughs>, עבודה בשביעית ולא נאכל הכוונה שנוהג בו מצוות ביאור. רב חיים מפרש שנוהג בו איסור ספיחים. האיסור דה רבנן לאכול ספיחים נוהג במקום שהחזיקו עולי בבל. עד גזיב. כל שהחזיקו עולי מצרים שזה קצת יותר רחב היינו מגזיב עד הנהר ועד אמנה, פירוש אחד, נהר, הכוונה, עד נהר פרת. שזה קצת יותר, יותר צפונה אבל קצת יותר מזרחית. ועד אמנה, זה צפונה, צפון מערב, טורי אמנון. שם, כיוון שלא החזיקו עולי בבל, אבל החזיקו עולי מצרים, נאכל. אין בו איסורי ספיחים. אבל לא נאבד. עבודת קרקע לא נעשה שם. הרמב״ם מפרש שאומר כאן מגזי ועד הנהר, הכוונה עד הנהר דרומה, שזה הכוונה נחל מצרים. ומן הנהר מאמנה ולפנים היינו כלפי חוץ לארץ, שמה גם נאכל וגם נעבד, אין שם שום קדושת שביעית. אומרת הגמרא כתיב, אלה החוקים והמשפטים אשר תשמרו לעשות בארץ. אז לכאורה בארץ אתם חייבים לעשות, ואי אתם חייבים לעשות בחוץ על הארץ. זאת אומרת, יש מצוות שעושים אותם רק בארץ. זה רק חלק מהמצוות, זה כל המצוות. אז עדיין אנו אומרים מצוות שהן תלויות בארץ אינן נוהגות אלא בארץ. יכול אפילו מצוות שאינן תלויות בארץ לא יהיו נוהגות אלא בארץ. כי זה המשמעות הסתומה של הפסוק. אז אנחנו נוכיח את זה. תלמוד לומר שכתוב בפסוק בפרשת והיה עם שמוע ישמרו לכם ונפטה לבבכם וכתוב אחר כך וחרף השם בכם ומה ואהבתם מהרה מעל הארץ הטובה ומיד אחר כך ממשיך הפסוק ואומר אחרי שתעבדו מהארץ תהיו בחוצה לארץ ושמתם את דברי אלה על לבבכם אז מפורש כתוב שאפילו גולים ושמתם את דברי אלה על לבבכם ועל נפשכם זכורה מה תלמד מכאן מה היית לך כגון תפילין ותלמוד תורה שהם כתובים כאן בפרשה מה תפילין ותלמוד תורה שאינן תלויים בארץ זה לא מצוות שתלויות בגוף, בגוף הקרקע של הארץ אז הם נוהגים בין בארץ בין בחוצה לארץ אז כל דבר שלא תלוי בארץ יהיה נוהג בארץ ובחוצה לארץ שואלת הגמרא והמצוות שכן תלויות בארץ אולי מעתה שגלו יהיו פטורים ברגע שגלו היינו שעולי מצרים גלו בגלות בית ראשון בסוף בית ראשון שגלו אז אולי כבר הם פטורים לגמרי, גם אם אחר כך הם חזרו, מי אמר שהם חזרו להיות חייבים? אז עונה על זה הגמרא כתיבה, יעשו כל הקהל הבאים מהשבי סוכות, וישבו בסוכות, כי לא עשו מימי יהושע בן נום, כך כתוב בזמן החזרה של הגולים מבבל שבאו לארץ ישראל עם עזרה ונחמיה. אז עכשיו הגמרא דורשת, למה כתוב כן ישוע בלי ה? לא כתוב יהושע. רבי הלל ברייל רב שמואל בנחמן פגם הכתוב כבוד צדיק בקבר, מפני כבוד צדיק בשעתו זאת אומרת בעיקרון באים פה לעשות איזושהי השוואה בין יהושע שהכניס את ישראל לארץ לעזרא שהכניס את ישראל לארץ ולמרות שבוודאי יהושע יותר גדול מעזרא אבל בגלל שיהושע הוא עכשיו צדיק בשעתו צריך לכבד אותו אז לכן כתבנו יהושע בלי ו בכל אופן, מה רואים כאן? שיש כאן היקש בין יהושע לעזרא. הקיש ביאתן בימי עזרא לביאתן בימי יהושע. מה ביאתן בימי עזרא? סליחה, מה ביאתן בימי יהושע? פטורים היו ונתחייבו. אף ביאתן בימי עזרא, פטורים היו ונתחייבו. עכשיו הגמרא תשאל ממה נתחייבו. האם הם התחייבו, התחייבו דאורייתא, או רק דרבנן, וזה נראה עם הדף הבא.